ששמעתם את השיחה עם אלמוג, חבר הכנסת אלמוג כהן, פלסטינאצים, מה התגובה שלכם? בעיניי זה היה מופע אימים, פשוט מופע אימים. בן אדם שמייצג מפלגה פשיסטית, שמאמינה באמת, באופן מוצהר, לא באיזשהו, בעליונות יהודית, שראש המפלגה שלו תלה תמונה של רוצח, שהם חוגגים את, גם את מי שעשה את, את הרצח במערת המכפלה, והוא מדבר על, על רצחנות. לא. יש פה עולם הפוך, אני חייב לומר, זה פשוט לא יאומן. עכשיו, הטרוריסטים בצד הפלסטיני, הם סוכני הכאוס, הם משתפים פעולה, הם פשוט נוקטים באותם, בדיוק באותה מתודה, ועוזרים אחד לשני. תראה, אין ספק שעברנו כולנו חוויות קשות. זה מאוד חמורה גם מצד עצמה, להגיד שמשתפים פעולה אחד לשני. הם משתפים פעולה כי האג'נדה שלהם משרתת את הכאוס, הם רוצים כאוס ואלה רוצים כאוס. לא, נראה לי כאוס. הוא מדבר על איך עצרו... רגע, אתה חושב שהם רוצים כאוס? הם רוצים כאוס. הם רוצים כאוס כי הם מבינים שהדרך היחידה שלהם להשתלט על הגדה המערבית זה שיהיה כאוס. והם חושבים שהדרך, והם נתמכים גם באמריקאים אוונגליסטים שגם חושבים שהכאוס יביא את ישו הנוצרי. זה אנשים שמאמינים בכאוס. והם היום נמצאים בממשלה שלהם. אני לא חושב שזה אנשים שמאמינים בכאוס ורוצים כאוס. הם רוצים כאוס לא למטרת הכאוס עצמו, הם רוצים את הכאוס כדי שישרת את המטרות הלאומניות שלהם. ואנחנו רואים גם עכשיו את כמה הזויים היו ההסכמים הקואליציוניים האלה במה שקורה בין סמוטריץ' לגלנט, בין משמר הגבול שלא ברור אם הוא תחת זה או תחת זה. וחבר'ה, הממשלה הזאת הוקמה במין... אני מערבב משום שיש פה המון המון דברים. וגם אין ספק שכולנו עברנו חוויות קשות בתקופה האחרונה. הרצח בנווה יעקב, הרצח כאן בירושלים. תקשיב, אבל הוא דיבר על זה שהוא עצר את אינתיפאדת הסכין, תשאל את גדי אייזנקוט שהיה רמטכ"ל, הוא יגיד לך שדווקא בדיוק המדיניות ההפוכה היא מה שעצרה את אינתיפאדת הסכינים, דווקא מדיניות שמפרידה בין האוכלוסייה, שהיא מתונה, זה בדיוק מה שעצר את...